איפה אתה? איפה אתה? אני מחטיבה 5. באתי מתפוצצו כשצר מלחימה, אבל זה כבר כבר, זה כבר לחימה פטנג'רון. אז כמות מצורפת של חמושת, ואחריהם גל נוסף של חמושים שרצים ברגל, שזה לוחמי ספר, לא נוחבה ולא הכל, כשהם שוכבים, יום מחבלים באותו מקום, אתה אומר, חברי קריאת קולנו, אתה מחבלים 10 הרוגים פה, 3 הרוגים פה. אז אני מבקש ממך לא לסיים, עד שאנחנו לא מוצאים פתרון לביטחון שלנו. תודה. קוראים לך? ארז. תודה. אתה מרוק, מוכנים? מוכנים? מוכנים כולם? כן.